מבין יין ועוד קצת יין, בהחלט ישמח לבב אנוש. במיוחד בחג הפסח, המשקה האלכוהולי והכשר הזה מחכב בשולחנות. אז מה תביאו למארחים בחג השני? כתבתנו עדי בן שושן בדקה לגמה והביאה לכם גם המלצות. אין ספק שפסח הוא חג היין. מבין כל סוגי האלכוהול הרבים, היין כשר ומתאים כמעט לכל חך. יצאנו לעשות מעט סדר ולחפש יין טוב לפאר בו את שולחן החג. והגענו לרחוב מסחרי עמוס באשקלון, שם מסתתר לו חדר יין איכותי, יחיד ומיוחד בדרום הארץ. אהלן, שלום. נעים מאוד. נעים מאוד, קובי. אני אראה לך קצת את החדר יין שלנו, בבקשה. כן, כל החדר הזה הוא על 16, בין 15 ל-16 מעלות. הכל פה מסודר לפי בצירים, לפי שנים. בחדר הזה היין הכי זול עולה 69 שקלים. והוא יקב בוטיק קטן מאוד שיושב למרגלות החרמון. והרודם, הוא נקרא הרודם היקב. זה יין 12 חודשי חבית, אדום, יבש. יש אותו גם בקברנה, גם במרלו, שנת 2009. מומלץ בחום, 69 שקלים. שווה כל שקל. היין מציע מגוון עשיר של טעמים ומחירים, וגם כאן הכל עניין של טעם ותקציב. בקבוק יין טוב יכול להגיע לכמה אלפי שקלים, תלוי עד כמה אתם רוצים להשקיע באורחים ובמארחים שלכם. ההבדל בין יין טוב ליין לא טוב זה 70 שקלים. יין לא טוב עולה 30 שקלים ויין טוב עולה 100 שקלים. יש פה בקבוק של מערה, שזה כבר לשולחן סדר קצת יותר גדול. זה מערה 2007, זה יקב מדהים. וזה בקבוק שעולה 1,000 שקלים. זה יער יתיר 2005 בבקבוק מגנום, אם נסתכל מאחורה, הוא ממוספר, 807 בקבוקים, סך הכל נעשו, זה בקבוק מספר 729. זה יין שמגיע ל-2,500 שקל, מה שכן, אין אחריות על זה, אין דרך חזרה. מי שמגיע למעלה, קשה לחזור אחורה ליינות פחות יוקרתיים. עד שתדבקו בחיידק האהבה ליין, הנה כמה המלצות שישדרגו לכם את ארוחת החג. זה יין מכרמי יוסף של ברבדו, יקב מדהים, יקב טוב. זה יין שהופך ארוחה לסעודה, צהל, לחיים. את אוהבת? כן. מוסקטו יאנג, ביין מבעבע, עדין, 5% אלכוהול, כיפי לשתייה, 4 ב-100. מאחורי מנעול ומפתח מסתתרים יינות בני למעלה מ-20 שנה. אלה מוחזקים על פי הכללים הנוקשים ביותר כדי לשמור על איכות היינות. פה זה אוסף פרטי שאנחנו אוספים ושומרים מכל בציר איזה בקבוק, כל מיני דברים שקיבלו ציונים מאוד גבוהים ואין להשיג, אז אנחנו שומרים לנו פה לכל מיני לקוחות טובים, ויש פה איזה בקבוק של כרמל מזרחי, שזה הספיישל ריזרב שלהם שנת 79. כמה נמכר בקבוק כזה? אני מכרתי בקבוק כזה לאיזה אספן ב-$500. לקראת החג תוכלו למצוא לא מעט מבצעים ליינות במחירים זולים יותר ואיכותיים לא פחות. אחרי הניקיונות והבישולים חשוב שתהנו מארוחה טובה עם המשפחה ושלא תמצאו את עצמכם כמו הבקבוקים, מאחורי סורג ובריח. הכי חשוב זה לשתות באחריות, לא לשתות ולנהוג. אם צריך, נשארים לישון אצל ההורים, שיהיה חג שמח ולשתות באחריות. חג שמח. חג שמח.